טוב, לפני שעה התפרסם דוח אמן, תשמע, אני פעם ראשונה קורא דוח אמן, אני מוכרח להגיד לך שחוויה, לפני הכל. הכל זה גם וגם, כלומר, גם התראה וגם לא בטוח. כאילו, היה לי תחושה שיש קצת כסתח בדוח, מה אתה אומר על התחושה הזאת? לא, זאת הערכת המודיעין השנתית, שזה מפעל מאוד מרשים, שהרבה מאוד קצינים וקצינות משתתפים בו. נכון, אבל לא היה אמירות חד משמעיות בשום תחום. יש אמירה אחת שאני רוצה להתמקד בה. והיא איראן. נכון. עכשיו, לא רק על המודיעין, אלא גם מה עושים. כן. יש פה בארץ, כמו שאתה מתאר בתחומים אחרים, המודיעין הוא מעולה, ואיך הוא מתחבר למדיניות, וזה לא תמיד ברור פה. אוקיי. זאת אומרת, מציגים למודיעין בכל הרמות עד הקבינט. אז מה מפת המודיעין? מה שהאיום המרכזי, כמו שאמן קובע, זה אכן איראן גרעינית, עם נשק גרעיני, מחובר לאידיאולוגיה הרצחנית של המשטר להרוס את ישראל. זה כבר עלה אפילו פה עשרות פעמים. נכון. עכשיו, מה עושים? יש שני נתיבים. קודם כל צריכים לעצור את זה. לא יכול להיות שאיראן יהיה... הם אומרים על אותה שתוך שנתיים... לא, תוך שנתיים מהחלטה. תוך שנתיים מההחלטה. מה שהאיראנים עושים... תוך שנתיים מההחלטה הם יכולים להגיע לפצצת גרעין. מה שהאיראנים עושים זה דומה לבן אדם שרוצה לקפוץ לגובה, נניח 2 מטר, זה קצת קשה, אז הוא בונה רמפה של מטר, ואחר כך 1.5 מטר, ואחר כך הוא רוצה לקפוץ מהר. זאת אומרת, הנמשל פה, אתה בונה כל מיני תשתיות, מעשיר אורניום, לא ניכנס לכל הפרטים, ובסוף, אם אתה רוצה לפרוץ לפצצה, פצצה זה אומר שיש טיל בראשו פצצה גרעינית ב-12 דקות. מה עושים? אז קודם כל צריכים פה מודיעין מעולה. אני שמח לבשר שגם הערכה הזאת משתקף, שיש לנו מודיעין. תמיד צריך צניעות, אפשר להיות בהפתעות, סך הכל כן. יש לנו. דבר שני, צריך למנוע את זה. איך? החלטה נחושה קודם כל, והדבר... כולל במבצע צבאי? צריך לבנות אופציה צבאית, אבל... ועל פי פרסומים זרים, המוסד, זאת אומרת, הם הביאו את הארכיון של הנשק הגרעיני, וזה מלב טהרן, זה פורסם על ידי ראש הממשלה. יש לנו מסוגלות למבצע צבאי שיבטל את האיום? יש לנו מסוגלות, אבל אתה צריך תאום אסטרטגי עם האמריקאים. עם ארצות הברית. שיש לנו עכשיו נשיא שאתה לא יודע מה עמדתו. לא, אתה יודע. הוא מדבר ברור. אני מוכרח לומר לי שחב של האמריקאים, מרגע שהוא נכנס לבית הלבן, הכל מסודר שם. אני רוצה למנוע, הוא, אני, ביידן, רוצה למנוע נשק גרעיני. ארצות הברית נחושה. אנחנו מעדיפים את הפתרון המדיני. מהו הפתרון המדיני? הסכם. ההסכם, אני רוצה לעשות השוואה בשנייה, תקופת אובמה ותקופת טראמפ. אובמה הושמץ גם אצלנו, עשה הסכם גרוע, אכן ההסכם גרוע, התוצאה היא שתוכנית הגרעין הצבאית נעצרה בתקופתו. טראמפ ביטל את ההסכם, הטיל סנקציות, אולי קיבה שאיראן תתמוטט, התוצאה כשהוא סיים, איראן התקדמה באופציה הצבאית הגרעינית. האמת הפשוטה הזאת, צריך לומר אותה, כי היא האמת הנכונה. עכשיו, מה אתה עושה עם זה? נו. אם ארצות הברית רוצה ללכת להסכם, אנחנו צריכים להיכנס אותם למשא ומתן. לא להעליב אותם, לא להשתלח בהם, לא לשלוח כל מיני הצהרות, אלא על בסיס המודיעין. בוא נתחיל בזה שהנשיא יתקשר לביבי, עוד לא יתקשר אליו אפילו. כן, אבל יש, אני אומר מה צריך לעשות, ואתה צריך לראות שאתה מפיק יתרונות על ידי זה שאתה מוסיף לביטחון שלך, ושתיים, אתה מונע סעיפים גרועים. זה הנושא האסטרטגי החשוב ביותר שבדיוק. היה ולא ילך, גם הנשיא ביידן אמר. איראן לא תהיה גרעינית. אם ארצות הברית מכינה אופציה צבאית, אנחנו צריכים להיות מחוברים לזה. 100%. תודה, עמוס.